ויחי, למחרת ויחי, וירא, לא ישיר. אנחנו בתפארת ישראל, פרק ז', דיבור המתחיל אמנם והרמב"ן פירש בזה. אנחנו עוסקים פה בפרקים האלה בבזיין חטט בטעמי מצוות. מה הם טעמי המצוות? יש בכלל טעמי מצוות? מה הם? והרמב"ן פירש בזה כי מה שאמר וכי מה אכפת לקדוש ברוך הוא אם אדם שוחט מן הסבר או שוחט מן העורף, הרי לא ניתנו המצוות אלא לצרף בהן הבריאות, שנאמר כל נמרת אלוהה צרופה. מה פירוש שם לכאורה המאמר הזה? משמע שאין טעם למצוות, יש טעם כללי לכל המצוות לצרף את הבריאות. כי הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו אם אתה שוחד מן הצוואר או מן האור, אלא זה לצרף, לזכר, לחנך את הבריאות. המהר"ל לא מסביר כך. הוא קודם הביא שיטת הרמב״ם ודחה אותה. שיטת הרמב״ם, מורה נבוכים, שאין טעם לפרטי מצוות. מי שמחפש טעם לפרטי מצוות משתגע שיגעון ארוך. יש טעם כללי, יש טעם לשחיטה, אבל למה פה ולא שם? אין טעם. אם היה אומר עורף היית שואל צוואר, אם היית שואל צוואר אני לא עורף. ככה אומר הרמב״ם מורה נבוכים. זה לא אומר שזה עומק שיטתו של הרמב״ם, אנחנו יודעים, מורה נבוכים הוא כותב בשביל מישהו כותב, אבל הוא בו דוחה את זה. המהר"ל אומר לה, כתוב הרי חוקים, משפטים, ומשפטים צדיקים. צדיקים הכוונה הגיוניים, צודקים וכו' וכו'. אז הוא דוחה את הבירוש של הרמב"ן, של הרמב"ם, ואומר שלמצוות יש טעם גם לכלל וגם לפרט. עכשיו הוא עובר לשיטת הרמב"ן. איך הרמב"ן הסביר את המאמר הזה? רצה לומר על דרך הרמב"ן, ואם צדקת, מה תפעל לו? אתה חושב שהקדוש ברוך הוא זקוק למצוות שלך? הוא לא זקוק. כלומר שהוא זקוק חירוב וגידוף. אתה עושה את הקדוש ברוך הוא תלוי באדם. כפירה. הוא לא זקוק. אז למה הוא ציווה? הוא ציווה. לא בגלל שהוא זקוק. המורה זקוק שתעשה לו שיעורי בית? הוא זקוק לשיעורי בית האלה? הוא עושה לו כאב ראש רק לתקן אותם אחד אחד. אז אם הוא לא זקוק, למה הוא נותן? הוא נותן, יש עוד נימוקים חוץ מזקוק. אז הרמב"ן ככה מסביר. אם צדקת, מה תפעל לו? אתה חושב שהוא צריך? אבל בוודאי ציווה מצוות לא תועלת ולא טוב להם כל הימים. ודאי שכל המצוות
הם לתועלתנו. מה התועלת? צורפות אותנו, מזכרות אותנו. כל מצווה, זיכוך. כמו כל מזון גופני, תועלת מסוימת. זה ויטמין כזה, זה ויטמין כזה. אותו דבר, המצוות, ודאי הן מצרפות אותנו, אומר הרמב״ם. לצרוף מלשון כסף צרוף, נקי, טהור. המצוות מטהרות אותנו. ככה הרמב״ם מסביר. ומדרש חכמים בילמדנו. ילמדנו זה מדרש תנחומה שנקרא מדרש ילמדנו, כי הרבה פעמים כתוב ילמדנו, ילמדנו. פרשת זאת החיה. וכי מה אכפת לקדוש ברוך הוא בין שוחט בהמה ואוכל, הוא נוחר ואוכל. שוחט מקדימה, נוחר מאחורה. כלום אתה מועילו, כלום אתה מזיקו. וכי מה אכפת לקדוש ברוך הוא אוכל טהרות וטמאות, בהמה טהורה כבש, בהמה טמאה גמל. אם חכמת, חכמת לך, זה בשבילך. הקדוש ברוך הוא לא תלוי בך חלילה. לא ניתנו תורה, לא ניתנה תורה, אלא לצרף הבריאות, שנאמר אמרות השם, אמרות טהורות. זה מתאר אותנו. ונאמר כל אמרת אלוהה צרופה. כמו אני מחפש פה איפה מסתיימים דברי חז"ל. כל זה דברי הרמב"ן. מדרש וילמדנו זה הרמב"ן אומר. לא, אני חושב. לא, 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 לא. הרמב"ן, המשך ארוך מאוד. כל זה הרמב"ן. הרמב"ן מבסס את שיטתו. אמנם הוא לא מביא את הרמב"ן מילה במילה, אבל מביא את התוכן של דברי הרמב"ן. הוא לא מביא לה מילה במילה, או בגלל שהוא מצטט אותו מזיכרון, או בגלל שהוא קורא, אבל הוא מקצר או מתמצת. זה לא משנה. כל זה דברי הרמב"ן. אז כמו שלא יצטרכו לאורה של מנורה ולקטורת, אנחנו יוצא בזה. חז"ל אומרים, אתה צריך להדליק את המנורה, מה הוא צריך אור, הקדוש ברוך הוא? קורבנות, קטורת, הוא צריך לאכול את הקורבנות, הוא צריך לאכול את הקטורת. במסכת שבת, וכי לאורה הוא צריך, הלא כל 40 שנה שהלכו בני ישראל במדבר, לא הלכו אלא לאורו. אז אם הוא יודע להדליק אש ל-40 שנה, הוא לא צריך את המנורה הקטנה שלך. רק נדע, ממשיך הרמב"ן, רק נדע האמת ונזכה בו. אז שנהיה ראויים להיות הוא, ידברך מגן עלינו. אנחנו עוזרים לדעת את האמת. לדעת
הוא עושה לנו ניסים במדבר. הוא לא צריך שנגיד לו תודה רבה על הניסים, על האור, על הכל. הוא לא צריך. אנחנו צריכים. כמו שאומר לילד קטן, תגיד תודה לאמא. תגיד תודה לרמה. זה לא שאבא ואמא צריכים את זה. הוא צריך את זה. אנחנו צריכים לדעת את האמת, ונזכה בו, ואז נהיה ראוי להיות הוא ידבר מגד עלינו. כי אם אנחנו יודעים את האמת, אז אנחנו, יש לנו זכויות, בזכות הזכויות, עושה לנו טובות. כל זה לשון הרמב"ן. זה לשון הרמב"ן השלם. ואפילו הזכר נפלאותיו שעשה, שציווה לעשות לזכר יציאת מצרים ומעשה בראשית, אין התועלת לא, רק שנדע אנחנו האמת, ונזכה בו עד שנהיה ראויים להיות מגן עלינו, כי דיבורינו וזכרינו נפלאותיו, מאפס ביתו נחשבו לו. כי רוב כבודנו וסיפורנו ותהילותינו, מאפס ביתו נחשבו לו. הוא לא זקוק לכל השלחים האלה, אלא אנחנו זקוקים. על זה מעביר היה מן השוחד, מן הצוואר ומן העורף, ואמר שכולם לא תועד לנו ולא לקדוש ברוך הוא. כי מה אכפת לי, אלא לנו הם, לדרכנו, בנתיבות הרחמים, אף בשעת השחיטה. השחיטה זה כדי ללמד אותנו להיות בעלי רחמים. אין ברירה, חייבים לאכול, גם חייבים לאכול בשר, בסדר, חייב חייב, אבל לא חייב להתאכזר. אז צריך לשחוט, שלא יכאב. אז הצורה הזאת שהתורה ציוותה לשחוט, זאת המיטה הכי עדינה שיכולה להיות לבעלי חיים. ברוך התורה, אדוני מלך חיים שיכולים. ומדינות שאסרו שחיטה ואוסרים שחיטה, כל הזמן יש גזרות כאלה, כי זה אכזרי, זה לא נכון, זה הכל אנטישמיות. זה לא אכזרי, בעל החיים בכלל לא מרגיש. אז למה הוא מפרכס? זה לא אומר כלום. הוא מפרכס גם אחרי שהוא מת. תיקח ברווז, תחתוך לו את הראש, תזרוק את הראש להשפעה, הגוף ממשיך לרוץ. זה כזה פעילות עצבית, לא יודע. אז מה שאתה נעגול או בחיים, אתה שוחט דודו ואחר כך הוא זר, אז הוא מת, הוא לא סובל. זה שטויות, זה אנטישמים. אז זה לא סכנה כזאת? מה? זה לא סכנה לומר כזה דבר, אולי אם עוד מחר יקום מטען ויגיד אחרת. זה טעם אנושי לחלוטין. אני רק אומר שהם שקרנים. כן, אבל מבחינתנו הטעם הזה הוא טעם. נכון, מבחינתנו, גם אם זה היה אכזרי היינו עושים. אבל, איך אומרים? לשיטתך, לדיתכם, לדיתכו. זה משנה. באוריות. אסור לכהן להיכנס איפה שיש מת. אחד קיבל מתקה במפרקת, בן אדם. הוא מת. אבל הוא זז. אז מותר לי, הוא חי. מותר לכהן להיכנס. לא! אומרים חז"ל במשנה. כזנב של לטאה. אתה תופס לטאה בזנב,
אתה נשאר עם הזנב באצבע. יש לו מנגנון שחרור של הזנב. והזנב זז. אז הוא חי. ודאי הוא לא חי, הזנב. אלא זה פעילות כזאת. לכן האדם הזה, שקיבל מכה במפרקת, והוא זז, הוא מת. ואסור לכהן להיכנס. אבל תגידו, חי, עובדה שהוא זז. אחד סיפר, הוא הגיע, הוא היה נוסע, מורה שלנו, באופנוע. הייתה מסעית עם פלטות ברזל. פלטה החליקה, פלטש, וחתכה את הראש לרוכב אופנוע. הוא המשיך לנסוע בלי ראש. רכב ראה אותו, קיבל התקף לב, איבד שליטה, נכנס לתוך חנות, הרג עוד אנשים, וגם הוא נהרג. פסיק רש. נחתך לו הראש, אבל הוא ממשיך להחזיק. הוא לא הרפא, הוא ימשיך להחזיק. ואדם ראה את זה וקיבל התקף לב. המורה הגיע לכיתה, גם הוא היה לגמרי משובש. זה מה שהוא ראה. צריך להיזהר. אתה נוסע מאחורי מסעית עם כל מיני ציוד כבד. תפוס מרחק. יותר ממה שחייבים על פי חוק. לפעמים זה מחליק. פלטות, כל מיני ציודים מחליקים. יש מזה תאונות. בקיצור, אז זה כדי, אומר הרמב"ן, ללמד אותנו רחמים. והביא הרמב"ן ראיה אחרת. או, מה אכפת אם אוכל טהרות? והם המאכלים המותרים לאכול, או טמאות, מאכלים אסורים, שאמרה להם תורה טמאים לכם. תרנגול, כשר, ולא יודע מה. עיית, לא כשר. רק שיהיו להיותנו נקי הנפש. חכמים ומשכילים האמת. אם אתה אוכל מאכלים טמאים, זה מטמא אותך. ואם אתה אוכל מאכלים טהורים, זה משאיר אותך נקי, זה משפיע על האדם. אם כזה, כל זה לשיטת הרמב"ן. הקדוש ברוך הוא לא צריך, אתה צריך, זה מזכר. ועוד במדרש בילמדנו. הביא הרמב"ן, בפרשת זאת החיה, כך אמר דוד, האל תביא דרכו אמרת השם צרופה בשביל לצרף את בריאותיו. מה אכפת לקדוש ברוך הוא שיורה לישראל ולא שחיטה? או שהוא, שישראל נוחר ואוכל, שוחד מן הצוואר ומן העורף, תדע שמי יצטוו על השחיטה לצרף את ישראל, כי לעתיד לבוא, עושה סעודה לצדיקים, ואין שם שחיטה. עד שלא בשביל לבדוק ולצרף את ישראל. לעתיד לבוא, אוכלים בלי שחיטה. למה? כי אנחנו כדי לבדוק אותנו. זה לשון המדרש. כי לעתיד לבוא עושה סעודה לצדיקים מן הבהמות ולוויתן ואין שם שחיטה. תדע לך, לוויתן ברידה משונה הוא, והמלאכים יגורו, מפחדו ממנה. ואם הם זורקים עליה כמה רמחים של ברזל, כתבן הוא חושבן, וכאן נשחטים והצדיקים הולכים ונוטלים מנות מנות, מכאן שחיטה. מכאן שחיטה? זה שחיטה, זורקים רמחים של ברזל. אלא בשביל לבדוק ולצרוף את ישראל.
לבדוק אם ניפול בפח או לא, כנראה. עד כאן שיטת הרמב"ן מהרבה ציטוטים. אם כן, הנקודת המוצא זה מאמר חז"ל: לא ניתנו המצוות אלא לצרף בהם הבריות. אומר הרמב"ן: לחנך, לסקר, לתאר את הבריות. מה הוא חידש על פרק שישי? כל זה ראינו, שילוח הקן עכשיו... מה הוא חידש בפרק השישי? לא, אמרנו שם שילוח הקן, לחנך. וגם פה, לחנך. הוא לא חידש. אבל המהר"ל הולך ובודק אחד-אחד מאמרי חז"ל. איך הוא מסביר מאמרי חז"ל השונים. איך הרמב"ם, איך הרמב"ן, מסבירים מאמרי חז"ל השונים. שמדברים על טעמי מצוות. וכבר אמרנו שאי אפשר לומר, הוא חולק על הרמב"ן. כמו ששם הוא חולק. מה? הוא אומר, המצוות זה לא לחנך. לא לגמרי, גזירות לחנך, ככה אמרת. כן, הרמב"ן אומר זה לחנך, המהר"ל אומר זה לא לחנך. לא, הוא הלך חצי. מה? הוא אומר קודם, אבל גזירות לחנך. לדעת הרמב״ם אמר את זה. גזירות השם לחנך. ככה, התוצאה, חינוך. התוצאה זה חינוך. אבל הוא יישב את הרמב״ם לפי שיטתו. יישב הרמב״ם לפי שיטתו. אבל הוא לא מסכים, הוא, עם הרמב״ם. הוא מתרץ את הקושיות על הרמב״ם מדברי חז"ל לשיטת הרמב״ם. אבל הוא לא מסכים עם השיטה של הרמב״ם. אבל הוא מודה שאפשר לתרץ. וכבר אמרנו שאי אפשר לומר שיהיו מצוות התורה על דרך שפירש הרמב"ן ז"ל, לקבוע בנו מידות טובות. לא נכון. זה לא בשביל לקבוע מידות טובות. יכול להיות שזה כן קובע מידות טובות, אבל לא בשביל זה זה ניתן. זה לא חינוכי. למה? כי לא תוכל לפרש כך. למה? כי רוב מצוות לא נדע טעמן. אז איך זה קובע מידות טובות? שריטה אתה יכול לומר, בסדר, זה רחמים, שילוח הקן, בסדר. שחיטה, עצור, עורף, סבבה. אבל מה תעשה עם מצוות אחרות? כשאתה לא יודע את הטעם? למה אסור לאכול ארנב? איזה מידה טובה יש לא לאכול ארנב? ארנב זה מידה רעה לאכול, ותרנגול זה לא מידה רעה, מה? איזה חינוך יש פה? ומה עם פרה אדומה? ומה עם כל החוקים שהטעם בכלל לא ברור לנו? כן. אבל אנחנו חייבים להבין את הטעם שלהם בשביל שזה יקבע לנו מידה טובה. הוא אומר שלא חייבים להבין את הטעם, אבל איך זה מחנך? איך זה מחנך? אם אתה לא יודע איך זה מחנך, אתה לא יכול להמציא זה מחנך. איך? תענה. זה מחנך. אבל איך? אתה לא יכול סתם להמציא דברים בלי הוכחות. אז הוא, הנה, ברש פרק ו', הוא כבר התייחס לזה. הוא אומר, יותר מזה הם התמיהים. הוא עונה כבר שם על השאלה שלך. כאילו היו המצוות כולם תכונות טובות בנפש האדם. כמו מצוות צדקה, מסכים. ומצוות לא תשנא אחיך בלבבך, מסכים. ולא תעמוד על הברכה, מסכים. וכל זה באים מן המידות הטובות, שהן תכונות טובות בנפש העושה. אפשר לומר, זה מכל מקום יקנה אדם על ידיהם תכונות טובות, ומתרחק מן הרע. ונאמר, כי השם יתברך נותן שכר טוב למי שנמצא בו הטוב ומשלם רע לעושה הרע. אבל מצוות שעטנז, איך זה מחנך? וכאילו עזרעים, ומצוות שחיטה מן הצוואר ומן העורף, ובמקדש מליקה מן העורף ולא מן הצוואר. אם זה מחנך, אז יוצא שבבית המקדש אתה מחנך להיות אכזרי. אם מן העורף הוא מעשה רע,
למה נאסר השחיטה מן הצוואר במקדש? אדרבה, במקדש צריך עוד יותר קדושה. ואם מן הצוואר הוא טוב, אם כן למה במקדש נמצא אופקו? אז הוא חוזר פה בקיצור. כבר אמרנו, כבר אמרנו, הנה פה אמרנו. אי אפשר להגיד שבאיזשהו מקום אנחנו נדע את זה בעתיד, ועכשיו זה מחנך כמו ילד קטן שלא יודע בדיוק איך מה אבא שלו. אפשר לומר הכל, אבל צריך להוכיח. אתה מבין? אביי אומר משהו בגמרא, רב המקשה, אביי אומר, אני לא יכול לענות לך, לעתיד לבוא תדע. אבל אני לא חייל לעתיד לבוא. אתה טוען טענה. אתה צריך להוכיח את הטענה. ואם היא מוכחשת, אז איזה הוכחה יש? אם היה כתוב בפירוש, אמרו חז"ל מצוות זה בשביל לחנך את הבן אדם. אוקיי, אני מבין למה, לא מבין למה החכמים אמרו. אבל אין מאמר כזה. אלא ככה הוא מסביר את המאמר לצרף את הבריות. אבל אפשר להבין אחרת, אז יוצא שאין לו שום הוכחה. אז כל דבר צריך או הוכחה שכלית, או הוכחה ניסיונית, או הוכחה נבואית. נבואית אין לך מאמר. שכלית הוא מכחיש, ניסיונית, נעשה ניסיונות, נראה אם זה משחית את הבן אדם, זה לא משחית את הבן אדם. יש אומרים, כן, אתה רואה, הגויים, הם אוכלים את זה והם אכזרים. הוכחה, ניסיוני. אבל היטלר היה צמחוני, ואייכמן היה צמחוני. נו, אז הוא לא הת... וגם רודולף הס, ראש מחנה אושוויץ, היה מתייחס יפה לכלבים שלו. נו. אז אתה רואה ניסיונית שזה לא פועל העסק הזה. אז אין לך הוכחה. אתה לא יכול לומר דבר בלי הוכחה ולומר, תבין לעתיד לבוא. תוכיח. אני לא חייב לקבל דבריך. עכשיו, המהר"ל מתחיל להסביר. אחרי שהוא הקשה לרמב"ם, נקשר הרמב"ן, עכשיו הוא מתחיל להסביר מה זה לצרף את הבריות. סוף הפרק שלנו, אז אם הוא מסביר, אז מה יש לו להסביר בפרק ח'? יש עוד הרבה מה להסביר. אומנם מה שאמר לא ניתנה תורה רק לצרף את הבריות, אין הפירוש כי המצוות הם מצרפים האדם במה שידריך האדם עצמו מידות טובות וגונות. לא במובן הזה זה מצרף את הבריות, שזה עושה אותך טוב והגון. ודאי שהמהר"ל בעד שנהיה טובים והגונים, הנה כתב ספר שלם, נתיבות עולם, מידות טובות. שבזה יקשה, כמו שכתבנו למעלה, כי דבר זה היה הגון מצוות אשר נדע טעמם, מצוות אשר נעלם מימינו טעם שלהם. לא נוכל לומר כן, עוד פעם הוא חוזר על זה. אבל המצוות בעצמם מצרפים נפש האדם לשיבות אל השם. המצוות עושות את האדם לקרוב לשם. נקודה. גם זה צריך להוכיח. נוכיח הכל. זה עושה את האדם להשיב אותה אל השם. מה זה להשיב? כי הנשמה באה מהקדוש ברוך הוא, אבל הנשמה זרוקה בגוף, והגוף הוא מושך את האדם לכיוונים לא טובים. אז צריך להשיב את האדם אל השם, וזה על ידי המצוות שמשיבות אותו אל השם, מצרפות אותו, מזכחות אותו, אחרת הוא קבור בתוך הגוף. זה הסיפור של רבי נחמן.
על בת המלך האבודה, שהמלך זרק אותה, את בת המלך מן הארמון. הקדוש ברוך הוא לקח את הנשמה. אגב, בסוף, שורה אחת, לא היה אדם ששמע את הסיפור הזה, וזה לא עורר אצלו הרהורי תשובה. רבי נחמן, עניינים מוסריים בצורה של סיפורים, סיפור רבי נחמן. אז הוא זרק את בת המלך. זה הנשמה שנזרקה מריבונו של עולם. אז מה יהיה עם הנשמה? אז הוא ממנה את המשנה למלך. מי זה המשנה למלך? האדם. כי אמרתי, אלוהים אתם, צלם אלוקים. אז המשנה למלך, זה האדם, הוא צריך להחזיר את הנשמה. הוא מחפש פה, מחפש שם, סיפורים שלמים. ובת המלך עצובה, היא בוכה. והיא כתבה את כל הקינה שלה על הפצ'יילה שלה. פצ'יילה זה צעיף, כתבה בדמעות. והמשנה למלך מצא את הפצ'יילה. ועכשיו הוא יודע איך להחזיר. הפצ'יילה זה התורה והמצוות. זו הדרך להחזיר את בת המלך למלך. היא כתובה בדמעות נשמה, הפצ'יילה. אחר כך יש לו סיפורים שלמים, חיפש בת המלך פה, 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 פה. ובסוף כתוב, ובסוף הוא מצא את בת המלך. איך מצא את בת המלך? לא סיפר לנו רבינו, אבל הוא מצא. אבל מה שמעניין אותה כרגע, זה הפצ'יילה. הנשמה, היא מתגעגעת אל ריבונו של עולם. היא בוכה, הנשמה. זה לא שהיא מתגעגעת במובן, סך הכל טוב בעולם הזה. אם גם היה ריבונו של עולם, זה היה נחמד. לא. היא בוכה. היא גמורה. היא מחוזלת, הנשמה. אז למה האדם לא מרגיש את זה? כי הוא מטומטם. אם לא היה מטומטם, היה מרגיש איך נשמתו בוכה. אז יש אנשים קמים בחצות, ספר אורות, בוכים, בוכים, בוכים. זה הבכי הזה. של הנשמה, נשמת הפרט, נשמת האומה, נשמת המין האנושי, נשמת ההוויה, שהיא בוכה אל ריבונו של עולם. אבל מה היא רוצה? איך היא רוצה לחזור לשם? אז זה רשום בפצ'יילה, בצעיף, בדמעות. אז אותו דבר כאן. המצוות זה להחזיר את את נפש האדם, נשמת האדם, אל השם. על ידי שזה איך מזכר, מתאר. הנשמה מצוות, ניתנו לזכר. לצרוף את הבריאות. לשחרר. לשחרר מן הגוף. לשחרר מן הטבע. להעיר. בנר מצווה, בתור האור. אדם הוא שקוע, בתור החושך. המצווה, נר, מהירה לו, מקשרת לו. זה המצוות, אומר המערה. וכך סידר השם יתברך אליו, מצוות לא תעשה. אז קודם הוא מדבר על לא תעשה, אחר כך הוא מדבר מצוות עשה. סידר השם ברך אליו מצוות לא תעשה. כי על ידי סדר הזה האדם אינו יוצא מן הסדר כלל.
מסרות מצוות לא תעשה, הוא לא יוצא מן הסדר. הנשמה היא טהורה, אבל הנשמה נכנסת לגוף. אז עכשיו היא עלולה להתבלבל לגמרי, לצאת מן הסדר. על ידי שבע מצוות מנוח, ולנו יותר, היא נשמרת והיא לא יוצאת מן הסדר. אמנם קודם הוא אמר שהמצוות זה כדי להשיב. אם זה כדי להשיב, קל וחומר כדי לשמור שלא תתרחק ולא נצטרר להשיב. ודאי. זה הרכב התקלקל, אז יש מוסכניק לתקן. אבל יותר טוב לנסוע בזהירות שלא יתקלקל. אז זה המצוות לא תעשה. גם ברור. לנשמה יש סדר, לנשמה יש סדר. לניסים יש סדר, התורה יש סדר. ספר... מה? הקדמה לגבורות. הקדמה לגבורות, סדר הניסים. בהתחלת נתיבות עולם, נתיב התורה, המצוות הם סדר האדם. סדר העולם. אל תהרוס את הסדר של העולם. יש לך בחירה חופשית, אל תהרוס. אחרי את כל העולם נהרס, מתרחק מריבונו של עולם. אומר כי על ידי הסדר הזה, לכן סדר השני דברך אל המצוות לא תעשה, כי על ידי הסדר זה האדם אינו יוצא מן הסדר כלל. כשלוש פעמים כתוב בו סדר, המצוות הם סדר, על ידי הסדר הזה הוא לא יוצא מן הסדר האלוקי של ההוויה. לפעמים הוא קורא לזה לצאת מן היושר, ישר, לא ימין, לא שמאל. לפעמים הוא אומר, הוא יוצא מן השכל. העולם הוא שכלי, שכלי, רוחני וכו' וכו'. אבל זה לא משנה. אז זה התירוץ, הקושיה. זה לא משנה אם הוא יודע את טעם המצוות או לא יודע את טעם המצוות. אל תשתמש במכשיר הזה ככה. למה? למה? אתה לא מהנדס, אתה לא יודע למה. אבל אני מודיע לך, אם לא תשתמש, תשתמש אחרת, הוא יארס. הוא יצא מן הסדר. אז גם פה זה יצא מן הסדר. אפשר להבין. אתה לא מבין, לא תגזול, אתה יוצא מן הסדר. אתה לא מבין, לא תנף, אתה יוצא מן הסדר. שבע מצוות נוח ולא תרצח יוצא מן הסדר. סדר הגיוני, ישר, שכלי, נורמלי. אבל גם עם הדברים שאתה לא מבין, אתה יוצא מן הסדר. ולראות כי מצוות לא תעשה, נותנים לאדם סדר שלא יצא מן הראוי. הנה עוד מילה מקבילה. סדר, ראוי. עוד המילים אמרנו, יושר. שכל מחייב, נתן לאדם מיד. זה עם מצוות. כל המצוות לא תעשה. אומנם בתורה עצמה אין רשימה של שבע מצוות בני נוח, אבל נראה הזאת בפסוק, ויצב השם אלוקים על האדם לאמור מכל עץ הגן נכון תאכל ומעץ הדעת טוב ורע
לא תאכל ממנו, כי יום אכלך ממנו מות ותמות. שם רמוזות, אומרת הגמרא, כל שם המסוד בדוח. ויצא בשם, לא עבוד הזרה, על האדם, לא שפיכות דמים, לימור, לא גילוי עריות. מעניין, לימור לא גילוי עריות. כי גם לדבר, דיבורים, שיחות נפש, עם אישה שהיא לא אשתך, זה גם גילוי עריות. זה בעצמו גילוי עריות, וזה גורר לגילוי עריות ממש. הרמח"ל, פרק י"א, יש זנות במעשה, זנות בעיניים, זנות באוזניים, זנות באב, זנות במגע, זנות בדיבור. בגמרא סנהדרין, סוף פרק בין סורר ומורה. אחד חלה נפשו למות על אישה. אמרו הרופאים, אם לא יבוא עליה, ימות. שאלו את החכמים, אמרו, ימות. חזרו לרופאים, אמרו, אם לא יראה אותה ערומה, ימות. שאלו את החכמים, הם אמרו, ימות. חזרו לרופאים, אמרו, ידבר עמה מאחורי הגדר. שיחה אישית, אינטימית, אם לא ימות. אמרו החכמים, שימות. אז אתה רואה שגם שיחה אינטימית, זה גילוי עריות. אז חכמים לומדים מן הפסוק למור דיבורים. יש דיבורים חמורים מאוד. מה זה רק דיבורים? זה לא רק דיבורים. מכל עץ הגן אכול תאכל, וכן הלאה, ולא גזל. למדו. כל שבע מצוות לנוער. הוא לא מפרט פה כי זה לא הנושא שלו. אבל הוא אומר, נתן לאדם מיד זה מצוות, כולה מצוות לא תעשה. כמו שביארנו עניין אלו שהמצוות וחיבור גבורות השם, היה שם. שם הוא מפרט את שבע מצוות לנוח, לסוגים, שלוש מצוות בין אדם לשם, שזה עבודה זרה. ברכת השם, כלומר קהילת השם, ברכת השם, וגילוי עריות, שלוש מצוות אדם לחברו, שזה גזל, שפיכות דמים ודינים, מערכת משפטית, ועבר מן החי. מה זה עבר מן החי? הוא אומר, שם זה נגד היצר הרע. כי למה אדם אוכל עבר מן החי? כי הוא רעב, יש לו תאווה. אדם ישחוט את כל הפרה, אחר כך זה לא יהיה טעים. ככה זה טעים. חותך חתיכה, אוכל, ועוד, אין לו מקרר, אין לו פריזר. אז זה במקום מקרר ופריזר, עבר מן החי. אז בגלל התאווה. אבל זה לא חטא כל כך חמור. נכון, אבל התאווה זה חטא חמור. והתאווה זה מביא אותך ל... שפיכות דמים, יורדות, עבודה זרה, הכל הכל. זה מתחיל מתאווה. זאת אומרת, מסביר עכשיו המהר"ל בגבורות השם, שעבר מן החי זה חסימת התאווה. כי אמרנו בהתחלה, אדם חייב לאכול, הוא נורא אוהב לאכול. והוא גם חייב לאכול בשר. אין אוכל אחר, הוא אוהב בשר, אוהב בשר. אין שמחה אלא בבשר ויין, ובין סורר ומורה זול וסובב בשר. אדם אוהב בשר, טעים לו מאוד. זה גם עם ויטמינים וכו'. אבל אמרנו, אין לו פריזר, אין לו מקחר. אז אם זה תרנגול קטן, הוא גומרים. אבל אם זה פרה, וגם תרנגול קטן יכול להיות שלא גומרים. הוא לבד, במדבר, עם תרנגול. אז הוא כותף רגל, כותף עוד רגל. זה לא טוב. למה? זה יצר. גם בספר שערי תשובה של רבינו יונה.
המקור של כל עבירות, תאווה. והתאווה הכי חזקה, תאוות האוכל. למה? יש תאוות אחרות, אבל אדם אוכל כל היום, כל הזמן, כל הזמן הוא אוכל. הוא חייב לאכול. לכן זה... לכן בן סורר ומורה. למה בן סורר ומורה זולל וסובה? יכול להיות בן סורר ומורה ודברים אחרים. אבל זולל וסובה, אם הוא זולל וסובה, כל היום הוא זולל וסובה. כמו שבימינו. ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, ארוחת עשר, ארוחת ארבע, פגישת עבודה, ואכולו, ופה עוגיות, ופה גלידות, ופה זה, ובלי סוף, ופיצוחים, ועניינים, וחטיפים, ובלי סוף, בלי סוף. זה אין תאווה אחרת שאפשר לפרנס אותה, בלי סוף, בלי סוף. לכן זה הטעם הפשוט, אומר הרב קוק. שבן סורר ומורה, זה על האכילה. על יסוד דברי שערי תשובה, שיסוד הכל זה התאווה. יסוד הכל התאווה, עוד שלב, תאוות האכילה. גם פה דבר דומה. זה לא, זה מה אתה עושה? עבר מן החי. הגזמת, הגזמת. אבל זה פחות יהיה טעים, כי אין לנו פריזר. זה מגזים. אז אתה שבוי תאוות. שבוי תאוות, גזל, דינים, רצח, הכל. מה? דינים זה לא עשה? לא, זה לא תעשה. הכוונה שאתה... אסור לך להשאיר עוול. זה לא מנוי דיינים? כן. רמב"ן אומר על שמעון ולוי, שלא מנותנים שם. כן. אבל זה בעיקר שלילה. כי אנשים, לצערנו, לא יודעים להסתדר יחד. הם גונבים, הם מזיקים, הם עושים פונסים, טריקים. נו, מה נעשה? אז אתה חייב להציל אותם. בשביל זה אתה צריך דינים, גם אצלנו. סנהדרין של 70 ושל 23 ועיר של 120 אנשים משנה סנהדרין סוף פרק א', אתה כבר מקים בית דין של 23 על 120 וכתוב 23 פלוס 3 שורות שזה עוד 69 וזה יעשה לך סך הכל 92 פלוס שני סופרי הדיינים, פלוס, פלוס, בסוף. כל העיר היא בית דין. נכון. מה נעשה? יש כזה סיפור של היוונים, של העתיקים. האדם מסכן, נברא, ערום, בלי כוח, לא כמו בעלי חיים. הלך פרומטאוס, גנב אש, נתן לבן אדם. אש, טכנולוגיה, וזה, פילי פלאים, תראו מה עושים עם טכנולוגיה. חשמל, וזה, ואוטו, ורשם קול, וזה. אבל הוא לא גנב מן האלים את האומנות של החיים החברתיים. לכן אדם הוא מאוד מאוד טכנולוגי, אבל הם לא יודעים להסתדר יחד. אז מה יהיה, אנשים לא מסתדרים? צריך, דינים. המקום היחיד, זאת אומרת, היו פילוסופים, צרפתים, קוראים לזה הם אוטופיסטים, כוונה, אלה חולמניים. הם אמרו, צריך חברה בלי חוקים. זה נקרא אנרכיה. היררכיה, יש חוקים, זה, ראש. אנרכיה, כל אחד עושה מה שרוצה. אז יהיה בלגן, לא, תסמוך על הבן אדם. הקימו חברות כאלה, רבו כל היום. זה לא הולך. האנרכיה היחידה שפועלת זה ישיבה גבוהה. אבל כמה יש כבר בישיבה גבוהה? ושם כולם חולי תורה, חולי מצוות, חולי לימוד תורה, אז הם מסתדרים לבד. אין בחינות, אין תוכנית, אין תעודה, ולומדים, ולומדים, ולא,
לא צריך לעקוב אחריהם. אם יהיה אוניברסיטה כזאת, אף אחד לא ילמד כלום. יחפף בבחינות. מישהו פה מחפף בבחינות? לא. אין בחינות. לא אתה רוצה לחפף. מחפף על התוספות. אני אתה חפף, מה זה יעזור לך? זה אנשים, זה אנרכיה. מסתדרים, לומדים, שמחים. בסדר, אבל זה עוד לא כל כדור הארץ. ישיבה גבוהה. בינתיים, כדי שלא יהיה עוול, אתה צריך דינים, אתה צריך חוקים ועקיפה לחוקים, אחרת יאכלו אחד את השני. ועובדה, איפה אין חוקים ואין עקיפה בין איש לאשתו? אז תראו מה שקורה, תראו איך הבעלים הם אכזריים מן השוטה. גם הדתי, גם החרדי, גם לומדי תורה. הם נבלות, לא כולם, אבל הרבה. כי אין שם חוקים. מה, כל פעם היא תפנה למשטרה? אז הוא יתחזר עוד יותר. מה, היא תגיד לו, כתוב פה שאתה... הוא מצליח לבלבל במוח שהיא אשמה. יש גם נשים שהן מכשפות. לא תמיד הגבר. על פי רוב זה הגבר, לפעמים גם נשים. אז תראו מה שקורה שם. זה נורא ביום. ומי שמשלם כמובן זה הילדים. הם רואים הורים רבים, אז מה? אז הם נהרסים, הם לא, אחר כך הם לא מסוגלים להתחתן, ואם יתחתנם לא יודעים איך לנהל בית, כי הם לא ראו דוגמה. אז זה מה שקורה. איפה שאין חוקים, אין דינים. כמו זה אנשים, אתה רואה אותו, אכזרי. ושבן אדם, הוא כזה נחמד, הוא נחמד, נחמד, נחמד. עד שאני מגלה מה שהוא עושה לאשתו, אני מתעלף. ולפעמים להפך. כשהייתי בקיבוץ, היה אחד כזה אדם דוחה, לא סימפטי, מתנהג לא יפה, לא אהבתי אותו. יום אחד הייתי אצלו בבית, ראיתי איך הוא מתנהג אל אשתו. אמרתי בתוכי, סלחתי לך על הכל. מוכפת לי מה שאתה מציג לכל הקיבוץ. העיקר אתה לא מציג לאשתך. לא אמרתי, כמובן, חשבתי לפעמים. כמובן זה לא מתיר, אבל עדיף ככה. אז אתה צריך דינים כדי להציל. שלא יהיה פה חורבן, הפקרות. אז זה נכון, זה פעולה אקטיבית. פעולה אקטיבית של הצלה, שלא יערס הסדר בין אדם לחברו. הווה מתפלל לשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה, איש את רעהו חיים בלעו. היו אוכלים אחד את השני. גם עם ישראל, גם עם ישראל. מה, בזמן בית שני, בית ראשון לא אכלו אחד את השני. טוב, יש עוד הרבה. עד כאן היום.